שלום. וברוכים הבאים, תודה שבאתם. אנחנו היום בניסיון לעשות אחדות בעם הזה שלנו, זה יום האחדות, התשיעי ליוני 2024, ונמצא מימיני אירול. שכחת לרגע? לא, אני התלבטתי איזה שם לתת. אירול. דוקטור אירול. ראיתי כבר באיזשהו מקום, דוקטור אירול. כן? ומי אתה? אורן. אורן מה? אורן. אורן הקוסם. אורן הקוסם. אורן הקוסם, זה טוב, לא? ואתה אדוני? יאיר חשין. כן. קוסם והמנחושים. כן. עכשיו, סליחה על השאלה כביכול פסבדו אישית. כן. אירול. כן. אתה אתאיסט. אפשר להגדיר. אתאיסט, כן. אז אפשר להגדיר אותך בתור נציג הקוסמים, האפיקורסים, שלא מאמינים בקסמים? וואו, לאיזה משבצת שמת אותי. בלך על הקוסמים שלא מאמינים בקסמים? אוקיי, יאיר, איתך זה יותר קל. זה נראה לי לא חוכמה, כי אני לא מכיר קוסם שכן מאמין בקסמים היום. אבל אם צריך, אני אהיה במשבצת הזאת של זה שמאמין. מה, בקסמים או מעבר? מה שצריך. אתה מה מאמינים? אני פה על תקן הקוסם הדתי, הימני. הימני? נראה לי, אני כבר נמצא פה בתפקיד, אז נבוא עד הסוף. אוקיי, ואתה גם שם את התפילין לפני שהתחלנו את השבילה. אני מקווה שצילמת, שייכנס לעריכה. זה בא בכמה שוטים, כן. אורן? תראה, ציינת שגם אני הנחתי את התפילין אחר כך, הנחתי אותם בצד, שלא יפריע. אתה איסט, כבר אז כבר. אין לך זה משבצת. באיזה משבצת אני? אני חושב שאני אהיה במשבצת של מאחד. אתה רוצה להיות המפוקח? למה? מאחד. אתה לא מפוקח. למה לא מפוקח? אם אתה מאחד אז אתה לא מפוקח, אתה לא יודע איזה קושי יש בזה? תמיד, זה אתגר. אבל מאחד. מאחד בין המניח בצד לבין המניח באמת. אז אתה יודע מה אני רוצה... אתה יכול להגיד שאתה מניח שאתה מאחד. מניח שאני מניח, כן. אז אולי אני אשאל את השאלה אחרת. אירול, לאיזה קהילה אתה שייך? מעבר לזה שאתה קוסם. הייתי הולך פה על משהו קשוח שיאיר לא יאהב. מסורתי... כן, אתאיסט מסורתי. בנינו משבצת חדשה. אתה שייך למגזר האתאיסטים המסורתיים. פגז, כן. או. שזה כבר קהילה שצריך להגדיר מה קורה שם, כי זה קצת טרדה דה סטרה. סליחה על הארמית. כן. טרדון מהי ארמית. תשמע, אם יש לך שר המורשת ושר המסורת, ועשו לך שני זה הפרידו אותם, למה אני לא יכול להפריד? מה זה, זה... אתה יכול. לא, אני מכיר אותו, יש לו שורשים מאוד מסורתיים. נכון, אתה יודע, חוגג חגים, אבל לא מתוך אמונה. אבל הוא גם פרוע. מתוך זה. אני חושב שגם מי שאתאיסט במדינה שלנו, הוא יהודי אתאיסט. זה לא אותו דבר כמו אתאיסט בחול. כי יש את הדת שהוא כופר בה, אבל הוא עדיין יחגוג את החגים, ובחנוכה הוא, גם אם הוא לא ידליק נרות, הוא ישתתף בזה, והילדים שלו בגן ידליקו נרות. יש לנו את המסורת הזאת, לא משנה אם אנחנו מאמינים או לא, אנחנו חלק מזה. ואנחנו רוצים להיות חלק מזה, גם מי שלא מתאים לחול. שיגיע לחול, הוא יגיע לבית חב"ד. בדיוק, בדיוק. באיזושהי קונסטלציה. למה? יגיע חג פסח, הוא ירצה להיות עם הישראלים. ברור. מה אתה, קליוסטרו? אני מאמין שיש קסם אמיתי. אני באמת מאמין בזה, כי חוויתי את זה. אני לא מוכן להיכנס לוויכוח על העניין הזה, אבל אני באמת מאמין. ואני מגיע מבית מאוד מסורתי, אבל כפו עליי את המסורת, כפי שאני נראה, בטח לא אהבתי את זה. אז אני ככה אמביוולנטי, אבל בספר של בשביס זינגר, עושה הנפלאות מלובלין, שזה בעיניי ספר חובה, זה באמת ספר מדהים. קלאסיקה. הקטע שהוא נופל מהמרפסת ושובר את הרגל ערב הפרמיירה, והוא נכנס לבית כנסת, ויושבים שם יהודים מסכנים ומתפללים, והוא מתיישב, והוא אפיקורס גמור, והוא מתפלל איתם, אני עד עכשיו זה עושה לי צמרמורת. אז כן, אני יהודי לחלוטין, ומאמין שצריך.
טוב, שאלה מהירה, ששואלים אותך במה אתה עובד, מה אתה אומר? קוסם על חלל ומגה מנטליסט. ושמבקשים ממשך, תסביר ממה אתה מתפרנס? אני גונב, סתם. מה אני מתפרנס? אני מנטליסט. קורא לאנשים מחשבות, משפיע עליהם על המחשבות. איך אפשר להפוך את זה לכסף? אתה הולך ברחוב, קורא למישהו. אני משפיע על אנשים, להביא לי את הכסף. אחי. זה הכי פשוט. מה אתה אומר ששואלים אותך במה אתה עובד, יאיר? פעם הייתי מקפיד על להגיד את המילה קוסם, היום אני קצת נמנע מזה, כי יש לזה את האסוציאציות בקהל הרחב של קוסם, אז אני אזמין אותך ליום הולדת 8 של הילד, ואת זה אני פחות עושה. אז היום ששאלים אותי מה אני עושה, אני אגיד, אני מופיע באירועים, ואז אני אסביר מה זה אומר. חשבתי תגיד אספן. זה המקצוע השני שלי ואני לא בכובע הזה היום. אנחנו נפתח את זה בפודקאסט הבא. זה בסדר. ואורן, אתה, ששואלים אותך ממה אתה מתפרנס? אני מתפרנס מלעשות ילדים שמחים. לשמח אנשים, לעשות אותם שמחים, וגיליתי משהו שהוא לא נתקלים בו כל יום. אבל אם תשימו לב, שאנחנו מגיעים ורואים קוסמים, ובכלל, אנשים שעובדים עם ילדים או עם קהל, והעבודה שלהם היא לעשות אותם שמחים, הם נהיים יותר צעירים, נשארים צעירים. לא יודע אם תשימו לב לזה, כאילו זה לא... בנפש. הנפש והגוף הולך ביחד. זה שניים שרצים ביחד. ושים לב, תסתכל טוב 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 על אנשים, שהם סתם אני מנסה לזרוק לך אנשים שכאילו הם מבוגרים, ממש מבוגרים והם קוסמים, ואתה אומר יא אללה, כאילו זה אני לא נותן לו 60, לא נותן לו. ופתאום אתה רואה באמת שכאילו זה אנשים שהם כאילו השמחה והאושר והעשייה, הם אלה שנותנים להם את החדוות חיים הזאת ואת הצעירות. כן. צעירות הזאת, היא משאירה אותם צעירים. אז לתמצאת, זה אומר שאתה אומר שאתה משמח ילדים. משמח ילדים. ואם שואלים אותך איך מתפרנסים את זה? אני עושה אירועים, עושה ימי הולדת, עושה מתנסים, קניונים, וכל מקום שמזמינים, כן. מה הדבר המרכזי? אני רק רוצה להגיד שאני אגנוב לך את זה, אני משמח אנשים, בכללי. וגמרנו, ובזה זה נגמר, זה העבודה שלנו, משמחים אנשים. כל החיים שלך, מה עשית? התפרנסת ממה? מה אתה עושה? משמח אנשים. מה אתה עושה? משמח אנשים. אנחנו חבר'ה שמתפרנסים מלשמח אנשים. אני תמיד אומר לבן שלי שהעולם מתחלק לשניים. אלה שמתפרנסים מצרות של אחרים ואלה שמשמחים אנשים. נכון. אלה שמתפרנסים מצרות של אחרים, אני חושב שהם הרבה יותר עשירים ומרוויחים הרבה יותר כסף מאשר אלה שמשמחים. נכון. אבל אנחנו שמחים בשלנו. נכון. אנחנו ישנים יותר טוב. אנחנו ישנים הרבה הרבה יותר טוב. אירול, מה הדבר המרכזי והאמיתי שהניע אותך להיכנס לעולם הקסמים? מתוך, קודם כל הגעתי בגיל מאוחר יחסית, כאילו רק באיזה גיל 30, במילואים בכלל היה לנו, שחקנו קלפים, היה איזה מילואים, נקשמנמן כזה מבוגר, לקח קלף, אני זוכר, טק, העלים לי אותו מול העיניים, ופק, החזיר לי אותו, והגניב אותי. אמרתי, לא איך עשית את זה? והוא אמר, את רוצה לתך? לך היוטיוב, תחפש, תמצא. ואז הלכתי ליוטיוב, ראיתי את הקסם הראשון בקלפים, ילד בן 11, לימד, זה הקסם שאני הכי אוהב בקלפים, שכל החבילה מחליפה צבע, ואת רוכה קלף, והוא גם מחליף את הצבע, כולכם מכירים. וזה הקסם משהו שלמדתי, וזה הקסם שאני הכי מת עליו בקלפים, ונכנסתי לזה, ועוד קסם, ונגנבתי מכל ההיגיון, הלוגיקה, המסתורין, הטריקים, כל החשיבה הזה, גם מאוד מתחבר עם חידות, שאני גם אוהב המון חידות, זה המון, זה הולך יד ביד. אז נכנסת לזה מתוך סקרנות ופן. מתוך סקרנות ופן. והאמת שגם זה היה תקופת בחינות. אז הכל מעניין חוץ מללמוד את החומר, אז בכלל הכניס אותי לתוך בדיוק. אוקיי, יאיר. אני חושב שיש משהו מיוחד בלהיות קוסם, שהופך אותנו לקוסמים כדי ללמוד להיות קוסם אמיתי, אתה צריך לראות את העולם מהנקודת מבט של מי שמולך. שאנחנו מגיל אפס לומדים להסתכל רק את הנקודת מבט שלנו. ילד שאומרים לו שרוצה להתחבא, שלא יראו אותו, יחסה את העיניים, חושב שאם הוא לא רואה, לא יראו אותו. וזה באמת משהו תפיסתי עמוק אצלנו. בתור קוסם אתה צריך לחשוב, לראות בעיניים שלך איך השני רואה אותי.
זה גם קשור נראה לי ליום של אחדות. כי האחדות אמיתית תהיה רק ברגע שאתה רואה איך הצד השני רואה את המציאות. וזה כמעט בלתי אפשרי. מי שיכול לעשות את זה, כנראה באמת יש לו איזה כוח על. לראות את הנקודת מבט של מי שמולך. איך הוא רואה את המציאות. לי קרה משהו אחר לגמרי. הייתי ילד קטן. מאוד נמוך, מאוד קטן. והלכתי לחוג כדורגל. שם אותי שוער. בדרך כלל אלה שלא טובים בכדור. אני הייתי הרבה שוער. כולנו היינו שוערים. הלכתי לכדורסל. לא הצלחתי אפילו להגיע לסל. הלכתי לג'ודו. היו מפילים אותי על ימין ועל שמאל. קראטה, לא היה לי זיכרון טוב. לא סיימתי את הקאטה בשביל לקבל את לעלות בדרגות של החגורה. ועם ייאוש כאילו טוטלי, הגעתי, שמעתי שיש קורס קסמים בתל אביב. SMS Magic Supplies, משהו כזה זה נקרא. יורדים כמה מדרגות למליאת שוק לוינסקי, ופתאום ראיתי שם איזה משהו קסום, באמת משהו קסום, מישהו שמאוד דומה לך, שעומד שם, ולימד אותי, מי שלימד אותי זה בחורצ'יק מבוגר, שהוא בכלל לימד קייסות, והוא פשוט, כן, הפשיט אותי והלביש אותי ברגע, ופשוט נשאבתי לתוך העולם הזה. מי זה היה סתם זוכרנות? ארי. בחור בשם הארי, הונגרי, הונגרי, מאוד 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 מבוגר, בזה של פעם, של פעם, של פעם, של פעם. וככה זה המשיך, ופשוט בעולם של ילדים, בקסמים, קורה תופעה מאוד יפה ובזויה. אתה רוצה לדעת איך מעלימים? תקנה, אתה תדע. אנחנו לא מלמדים. היום זה הרבה יותר קל, יוטיוב וכאלה, אבל, ופתאום הייתי קונה, וקונה, וקונה. והדבר הכי טוב שהיה לי, ידעתי לדבר. ואני לא אשכח את זה בחיים, גיל 13.5, 14, פתחו אצלנו בראשון מקום שנקרא סופרלנד. והגעתי ושמעתי שמי שהסופרלנד שלו זה בחור בשם יעקב קקישבילי, גרוזיני עשיר. הלכתי אליו ואמרתי לו, שלום, אני הקוסם הכי צעיר שיש, אתה רוצה אותי? אומר לי, כן. אומר לי, מה אתה עושה? אמרתי לו, הכל. אומר לי, מה? אמרתי לו, אילוזיות. ולא ידעתי מה זה אילוזיה. ואומר לי, אוקיי, אז שבת, לא הזאתי, הבאה, אתה מגיע לעשות לנו מופע. אמרתי לו, אוקיי. מכמה הייתה? 14. חכה. מגיע לסופרלנד. ורואה במה קטנה כזאתי. אומר, איזה יופי, אני מתחיל להתארגן. ואז הוא מגיע, אומר לי, לא, אתה באגם של הברבורים. נסתכל שמאלה, זה אמפי, שהוא מוקף על ידי מים, כאילו, זה כמו אי כזה. ומסביבי 10,000 איש יושבים, ילד בן 14, שיום לפני הלך לקנות ריחוף באוויר מיוני אלדיני, איזה קופסה כזאת ענקית שמכניסים בסכינים מיוני אלדיני, הכל על הסוברו של אבא שלי, ופשוט העברתי מופע מדהים, מדהים, שכולם מחאו כפיים, ואני כזה קטן, פתאום נהייתי ממש גבוה, ואני חושב שזה אחד הדברים הכי טובים שעשיתי בעולם, שהגעתי לשמח ולהיות חלק ממערך כזה שנקרא קסמים, קוסמים וסימוח אנשים. אני חושב שיש גם כן הרבה קטע של, אם כבר אנחנו ביום של אחדות, שיש פה המון אחדות והמון, כי בסוף ילד, לא חשוב מאיפה הוא בא, כשהוא רואה משהו מאחף באוויר, הוא נדם. וכשילד, כשהוא רואה משהו מצחיק, כשכל הכוסה משהו מצחיק, הוא צוחק, לא חשוב מאיפה הוא הגיע. זה דבר ראשון. דבר שני, אני גם הרבה מדבר גם לילדים, המון בגובה העיניים,
מה שנקרא, והמון אני מכבד, והרבה אני אומר, המופע שלי הוא מצחיק, אבל תמיד אני אומר שלעומת סטנדאפיסט שיורד על הקהל, אני קוסם ואני מחמיא לקהל, בדיוק. אם זה גם נגיד בהופעות של המנטליזם, שאני צריך עכשיו לגלות דברים על אנשים, אז אני משתדל לגלות את זה מהצד החיובי, מהצד המרים. בגלל זה אני לא עושה קסמים ליאיר, נגיד. סתם. אבל זה הרעיון, שבאמת זה מאחד, זה מגבש, וזה מרים לכולם, וכולם בסוף יוצאים עם מרגשה יותר טובה משהם נכנסו. זאת אומרת, אם היינו לוקחים עכשיו את כל המדינה הזאת ומכניסים אותה למופע קסמים, אז היה מאחד את כולם בעצם. אני חושב שמה שהיה מאחד את כולם, זה חוסר ההבנה של איך זה קורה. מה שאני קורא לו לגעת באלוהי, לרגע אתה רואה משהו שהוא בלתי אפשרי. כן, אבל זה מעבר לזה, זה מעבר, זה גם, אתה יודע, שנגיד, אתה רואה אנשים, בוא נתחיל בזה שהם באו והתיישבו, ופינו מקום אחד לשני והתיישבו ביחד. זה כבר, דבר, תמיד, לא רק הנקודה של הקסם עצמו, אני מדבר על כל, על כל השומע, מההתחלה שהם באו, עד לרגע שהם הולכים, כל ביחד, כל ברגע שגם כן שאני על במה ואני מספר בדיחה, נהיה בדיחה משותפת לכולם, נהיה איזה משהו משותף לכולם. אני מבין, אם נגיד סתם עם הילדים, שרואים את כל הילדים צועקים ביחד משהו, כי הם רואים, אז אתה רואה בסוף שכולנו אנשים בסוף. טוב, עכשיו שאלה קצת קשה. זה על האמונה הפוליטית שלך, אירול, והאם זה משפיע עליך כקוסם? על האמונה הפוליטית? אוקיי. אם נשאר משהו בתקופה הזאת, בכלל מהאמונה הפוליטית? כן, אמרתי, אני מצד אחד חילוני. פוליטיקה. זהו, זה מה שבאתי להגיד. זה קשור, זה קשור. זה מוזר להגיד, מצד אחד אני חילוני, מצד שני אני ימני. כאילו מה, אני לא יכול להיות ימין חילוני, כאילו תמיד תאמין מקשרים לדתיים ולכאלה, כאילו, שזה לאו דווקא. הנה. רוב הקהל של בן גביר, שהוא נחשב הכי ימני, הוא לאו דווקא מהציבור הדתי. כן, יש זה. אז, יש ימנים אז, גם... זהו, זה קטע שכאילו זה נהיה ביחד, כי זה מרגיש שהיום אתה לא בוחר מי שאתה מאמין, אתה בוחר עסקת חבילה. אתה אומר, אוקיי, זה ימני מצד אחד, שזה טוב לי, אבל כלכלה הוא רע לי, אבל חינוך הוא ככה. כאילו אתה בוחר עסקת חבילה. כי ימין לא... שווה שמרן, ושמרן שווה דתי, אז עושים, לכאורה, במרכאות, אז כן, עושים זה... את ההקשר הזה. אבל אני יכול להגיד לך שכשאני עולה לבמה, לא חשוב מי מזמין אותי, כשאני עולה לבמה אז אין לי שום, כאילו זה, אני בא, מה שנקרא, נקי, אני לא רוצה... כשראיתי אותך עושה את הקסם עם סינואר, אפשר היה להגיד שאתה פטריוט. זה לא פוליטיקה וזה... מה לא פוליטיקה? שנייה. שוב, אני מנסה להפריד בין הדברים האלה, אבל פה זה משהו שכולנו בדעה אחת, זה לא משנה אם אתה ימין או שמאל, סינואר זה מקוטלג במקום ספציפי. מצד שני, אם עכשיו, אתה יודע, אני אעשה ספר, לא יודע מה, אני אעלה, אגיד ביבי, ואני אזרוק אפילו איזושהי בדיחה על ביבי, ואז פתאום מישהו יצעק לי לא, ואז מישהו יצעק לי לא מפה, ואני לא צריך את הדברים האלה, לא באתי עכשיו להתעסק ולריב פוליטיקה, באתי לעשות שמח, לא באתי לריב. אתה הזכרת לי בזה, בקורונה, היה לי איזו הופעה שאמרו לאנשים לשבת כאילו במרחק שווה. ההופעה הייתה צריכה להיות קטנה ל-20 אנשים, אבל זה היה קהל פתוח. והצטרפו עוד ועוד ונהיה צפוף, שבאיזשהו שלב כולם יושבים כבר קרוב, וחלק נסנו נגיד עם אוכל, אמרו לא לאכול כי צריך להיות עם מסכות. ונהיה שם ריב, אלה שעם מסכות ואלה שבלי מסכות, וזה לא פוליטיקה, זה רק אם תשים מסכה בזמן קורונה או לא. ואז אני זוכר ש... זה גם פוליטיקאי, אבל לא הכל פוליטיקאי. ואז היה שם את הבנדה ושעה את צי הטעות, שרבו איתו אומר, בסדר, הנה, שם מסכה. הוא שם כבר את המסכה, ואז עושה את הדבר הכי טעות בעולם, שפיצצתי את ההופעה, עושה ככה, אוריד, והחזיר. ופה ההופעה התרסקה, אנשים התחילו ליצור, והעברתי אותם בסוף החוצה, עושים את זה במקום פתוח והיה פגז, אבל תחשוב שרק על לשים, להוריד מסכה, איזה מריבות היו. אז אתה רוצה שעכשיו אני אכניס פוליטיקה, אני אביא את ביבי, אני אביא את זה, אני אגיד פה, אני שם, ופתאום יתחיל לי בלגן, מה אני צריך את זה? אני מאמר שגם אתה לא מתעסק בזה, יאיר.
אני משתדל... מה זה משתדל? אני משתדל להתחמק מהנקודות הבעייתיות, לא להיכנס לזה, שלא ייכנס בטעות אפילו. כי בתור ימני, אני אומר את זה פה בכל, יש מקומות שאני אלך בהם ואני ארגיש צורך להסתיר את זה. שאתה ימני? כן. בזמן הרפורמה, הייתי נכנס לחנות באיזה, לא נגיד אפילו באיזה עיר, ובגלל שאני חובש כיפה, המוכרת התחילה לצעוק עליי, כי יש לי כיפה, אז אני בעד הרפורמה. אני לא רוצה להיכנס לפינות האלה. אני באמת בעד הרפורמה, אבל זה לא, אבל לא בשביל זה אני נכנס לחנות ספרים. אז זה מוביל אותי רגע לשאלה הבאה. אחרי השביעי באוקטובר, פניתי, ואני מניח שהם חשבו על זה לבד, לכמה קוסמים בינלאומיים מאוד מפורסמים, שאני לא יודע אם אתם יודעים, אני מניח שאתם כן, אבל מאזינינו, שכל הקוסמים הכי חשובים בעולם הם בעצם יהודיים. אתה יכול לעזור לי ברשימה, בבקשה? החיים היום או בהיסטוריה? לא, כולל המתים. כמובן שיש את הודיני ודייוויד קופרפילד, שכל אחד בדורו מספר אחת. מי עוד? הייתי מכין את הרשימה. אורי גלר גם משלנו. יש לי ספר באוסף שלי של קוסמים יהודיים באירופה בשנות ה-30, בזמן השלטון הנאצי. ספר שלם רק על קוסמים יהודים באירופה בשנות ה-30. אוקיי, אבל בימים אלה יש לנו דייוויד בליין, יש לנו את אסי, יש לנו את קופרפילד. וליאור סושארד. סושארד. שבר סי גינס שהוא הופיע לקהל להכי הרבה אנשים בו זמנית, כי הוא היחיד שהופיע באירוויזיון. 300 מיליון איש, אם אני לא טועה. אורי גלר, איך אפשר לא להזכיר? שלום אורי. אז רגע, בקיצור, אני מאוד פסתי עליהם, ואנשים אמרו, טוב, הם שומרים על הפרנסה שלהם. What the fuck, יש רגע אחד שצריך אותך, העם היהודי, אז אתה מפנה עורף, וממש יפנו עורף. אתה יכול לעזור לי לחוס עליהם? לפי תורת המשחקים, המטרה שלהם זה העסק שלהם, ולא לדבר בנושא. כי לא משנה מה תגיד, אתה יוצא נגד חצי, 50% מהקהל שלך. אתה רוצה לא להיכנס לנקודות הפוליטיות האלה. בדיוק כמו שאני מתחמק בזה בעולם הקטן שלי, אין לי ספק שזה בדיוק מה שהם רוצים לעשות. אתה מצפה מהם... אתה מצפה לפטריוטיזם עצום מהם, אבל זה לא חוכמה לדרוש מאחרים דברים ש... אנחנו לא מבינים את ההתמודדות. כמו שקודם אמרתי, על הנקודת ראייה. צריך לראות מהנקודה שלנו. זהו, גם לנו יותר קל, כי אנחנו פה. אם בן אדם גר שם, גר בחול, ועכשיו צריך, זה נראה לי תיפטר. נראה לך שלקופרפילד זו תהיה בעיה להתלות את שרשרת החטופים? בוודאי שהוא יחטוף על זה אש. והוא לא מסוגל לעמוד בזה? אתה או לא רוצה. אתה מבקש ממנו פה להקריב משהו גדול? קודם כל תדע מה אתה מבקש ממנו לפני שאתה מוכזב ממנו. לא בטוח שהייתי עומד בניסיון. אני מנסה לדון לקו זכות. אני גם הייתי שמח לראות אותו לובש, גם כי הוא, באמת אנחנו במלחמה פה והוא חלק מאיתנו, לא משנה אם הוא גר פה או לא, אבל אני לא יכול לבוא בדרישות. גם הרבה כוכבים ישראלים שמצליחים בחול שהם ישראלים, הם לא, כאילו הם לא ישר באו ודיברו וקפצו ויצאו לתקשורת. כי זה, אם אתה בארץ זה קל, זה פשוט, כי אתה כאן וכולנו בדעה אחת. אבל אם אתה שם, אתה צריך להיות מוכן למלחמה, לקרב עכשיו, אם אתה בא ואומר את זה. אז אין לי ממש דעה עליהם שם בחול, מה הם היו צריכים לעשות. כאילו, אני באמת, אני לא יודע את הסיטואציה שלהם בשביל להגיד את זה. אם יגידו לך סתם, אני זורק, שדייוויד קופרפילד היה בא ויוצא וכאילו, ומדבר, ואחר כך לא יודע מה, הילדים שלו בבית ספר מקבלים על זה מכות. שווה את זה? ואם הילדים מנפחים לו את הילדים, אתה מבין, אם לא יודע מה, היו עושים לו הפגנה שנגד האסלאם מול הבית ספר של הילדים שלו, אתה מבין, יש... כאילו, מפה יותר קל לבוא ולהגיד, שם, אם אני הייתי במקומם, אני רוצה להאמין שהייתי בא ומדבר ופותח ויוצא, אבל אני לא יכול להגיד עד שלא הייתי שם. שלום יוריני. שלום. אנחנו מכירים מגיל 12. נכון. שזה כך וכך שנים. אוקיי. אתה רצית לשאול שאלה את יאיר. את יאיר.
תגיד לי, בתור קוסם דתי. ואתה רואה, וכאילו, אתה חושב שכשנכנסת, אז הכל היה לך לא מובן, ואתה מגלה עוד סוד ועוד סוד ועוד סוד. אתה יודע, הדברים שגם אומרים לך, בוא נע, איך זה לא הגיוני, אבל פתאום מגלה איזה הסבר הגיוני. אתה חושב שבאיזשהו שלב אתה עלול לאבד את האמונה, להגיד, בוא נע, בעצם אז כל מה שעשו, כל מה שסיפרו, אולי יש איזה הסבר הגיוני אחר. שאלה טובה. תודה. שאלה טובה מאוד. כתבתי בבית, ואתה מוכן. אני חושב שלכל אחד דתי יש מחשבות, לכאן ולכאן. זה היה לפני שהייתי קוסם, וזה מלווה אותי גם היום. לפעמים אני מאמין יותר, לפעמים פחות, וזה בסדר. אז זה משהו שהיה קיים עוד לפני שהייתי קוסם, אז אני לא חושב שזה משהו ששינה את זה. בנוסף לזה, אני למדתי הרבה שנים בעיר צפת, בישיבה בצפת, וזה מקום קסום בפני עצמו. היית קוסם אז? לא, אבל אז הייתי מאמין במיסטיקה, במיסטיקה היהודית, בסיפורי נפלאות של פעם, ברבי יצחק אבואב מצפת, שלילה אחד בחודש תמוז נהיה סערה גדולה, כולם היו בבתים, ובבוקר נחת הבית כנסת שלו ממרוקו, מאיפה שהוא, נחת בצפת. וככה בית כנסת הגיע לצפת, ביום סערה. וכולם, וגם אני בתוכם, מאמינים בזה בלב שלם. כי בצפת דבר כזה יכול לקרות. אז העולם המיסטי תמיד היה עמוק אצלי, והיום קצת פחות, אבל אני חושב שזה יותר בגלל הגיל וההתבגרות מאשר... כי זה כמו שאתה, אני רואה קוסמים, נגיד בכנס של הקוסמים, גם אם יבוא מישהו באמת כל המחשבות, יבוא פרופסור אקסייבייר, אתה יודע מי זה, נכון? בטח. יבוא וזה, אף אחד לא יאמין לו שהוא כל המחשבות. אתה מבין? אז כאילו, מרגיש כשאתה נכנס לעולם של הקסמים, אתה מגלה, ליד אתה עלול במקרה שלך לאבד את האמונה. יוריני? גם יוריני. האמונה באה אבל אחרי. כן, גם אתה... אני חושב שאותי בתור קוסם דתי, כי אני לא פחות דתי. יותר. אפילו יותר, אני יודע. אל תנסו לקמד פה מי יותר ומי פחות. בסוף נגלה שאירו לי יותר עם המסורתי שלו. כשאותי שואלים, אני אומר שאני חרדי, אני לא דתי. רק פשוט לא רואים את זה עליי, אבל מבחינת ההתנהגות. אבל זה בדיוק הזכיר לי עכשיו מה שסיפרת, שפעם היה איזה... אחרי שהופעתי בטלוויזיה ועשיתי בזמנו, אני מדבר על שנות ה-80, משהו כזה, והיו כל מיני דברים של ויכוחים, כוחות על-טבעיים, לא כוחות על-טבעיים, זה היה אז גם עניין עם גלר. בכל אופן הזמין אותי, אמר איזה פרופסור טלמי ממכון ויצמן, ואז הוא יצא בהודעה לעיתונות, שאם יוריני עושה את מה שהוא עשה בטלוויזיה, בתנאי מעבדה, אז הוא שורף את כל ספרי הפיזיקה שלו. נשמע טוב. נשמע טוב. ואני נסעתי אליו לפגישה, והיה לנו פגישה קצרה ומעניינת כזאת. אני נכנס ואני אומר לו, שלום, נעים מאוד, וזה. והוא ככה בזלזול מסתכל עליי ואומר לי, נו, אז אם יש לך כוחות על טבעיים, אז עכשיו אתה יכול לעשות שהכיסא הזה יהיה באוויר? אז אמרתי לו, עכשיו אתה תענה לי תשובה אמיתית בבקשה. ואם אני אעשה את זה עכשיו, אז אתה תגיד שזה כוחות על טבעיים? הוא אמר לי, אז אני אגיד שהפנטת אותי. אז אמרתי לו, אז אם ככה כל דבר שאני אעשה, תגיד שהפנטתי אותך. תודה רבה, שלום, היה נעים מאוד, הסתובבתי והלכתי. וזה נגמרה הפגישה ככה. כן. אז מה איזה אורך אם תעשה או לא תעשה? וזה נכון מה שאתה אומר, כי מי שרוצה מאמין ומי שלא רוצה מאמין, לא מאמין. אבל אני נכנסתי לכל הקטע של הדעת דרך הקבלה, בדיוק מהמקום הזה שאתה אומר של המיסטיקה, שסקרן אותי לראות מה היהדות אומרת על כל הדברים האלה, על כל העניין הזה של כוחות על טבעיים, על טלפתיה, על היפנוזה. ואני גם התחברתי בנוסף לזה לרב שיינברגר שלי, שהוא מה שנקרא מקובל אמיתי, בן אדם גדול ומדהים. מהעיר העתיקה. כן. רב גדול של אשלג, חסיד. ושם זה היה פעם ראשונה שקרה לי, שזה היה ממש כמו מופע טלפתיה, רק שהמן חושים, הקוסם, היה מקובל, שלא עשה שום טריק, הוא פשוט קרא לי את המחשבות, והייתי... בטוח, כי אני בא בתור קוסם שעליי לא יעבדו. פשוט נכנסתי עם איזה כמה שאלות שהיו לי בראש מאוד ספציפיות לגבי איזה בחורה מרוקאית שהתלבטתי אם היא כן מתאימה לי, לא מתאימה לי, והמחשבות שהיו לי בראש, למה כן, למה לא. נכנסתי אליו, והוא פשוט אמר לי, תראה, נו, מה עם חתונה, מה עם זיווג? אמרתי לו, נו, אז על זה באתי לדבר איתך הרב. ולפני שאמרתי משהו, ובלי שאף אחד בטוח ידע באיזשהו מקום, הוא פשוט אמר לי, תראה, אפשר גם בחורה מרוקאית. אני ככה הסתכלתי, אמרתי, רגע, מה קורה פה? מה זה, עובדים עליי? עושים עליי טלפתיה? עושים משהו פה לא בסדר?
אמר את זה בשיא הטבעיות, לא להראות שהוא קורא מחשבות בשבילו, זה היה פשוט לענות לי עוד לפני ששאלתי. ואם זה לא זה, אז זה לא זה, ואם ככה, את המחשבות שלי הוא אמר לי, ואני ככה הסתכלתי, אמרתי, זה, אין פה שום מצב שזה טריק, או שזה עבודה בעיניים באיזושהי צורה, זאת אומרת, ידעתי שזה ככה. אחר כך, כשהתחברתי ויותר, התחברתי לקהילה שלו וכו', אז כבר שמעתי וראיתי עוד כל כך הרבה דברים כאלה שזה ראיתי בעיניים. זאת אומרת, אני יודע ב-100% שזה היה דברים אמיתיים ושאני ראיתי אותם, וזה מעיניים של קוסם שיודע שלא, שאי אפשר לעבוד עליו בדברים האלה, ואי אפשר. חברי הוותיק, באמת מדובר על כמה עשרות שנים. עשרות, 30 לפחות. הצבא, שנינו היינו בעלי בעבר. פחות או יותר, אנחנו מאותו, כן, כן. שימי, אני לא יודע איך להציג אותך, אז אולי תציג את עצמך. לי קוראים, נולדתי שמעון אילוז, בבאר שבע. אני יכול לעשות מה שאני יודע, כן. נערותי, כמו שהתחלנו כאן לדבר עם החברים היקרים, זה היה אומנות הלחימה, וכל הזמן אהבתי תנועה, רציתי להתבלט. הקראטה והאומנות היו תפסו את כל הזה, ושם היה יוסי ממו. יוסי ממו היה חייל בשדה תימן, ואני נער צעיר עם אופניים בא לשיעור הקראטה, והוא היה עושה לנו קסמים אחרי ה... היה לומד מערד הקסמים, הביא לנו את החבל, והוא היה לנו, מתפעלים. כאבים נהיינו חברים, הוא נהיה, הוא נהיה, הוא היה ירושלמי, אז היה ישן אצלי בבית הוריי, בבאר שבע כל הזמן, מה שאתה רוצה, בן בית, שבתות, כן, מי שם הולך לבסיס, הייתי ישוע עוזר שלו, אהבתי את הקסמים. הופענו יחד כצמד, שימי ורוי, השינינו, חיכינו את ה... וזה מאז אני קוסם, וזו פרנסתי, התחתנתי עם ילדים ברוך השם, שישה ילדים, שישה נכדים, בני הנערה, כן ירדו. וואו. אמן, אמן, כן, בני הנערה. מהקהילה. נשאל אותך, מתי היה הרגע שהבנת שאתה חוזר בתשובה? טוב. בתפילה ה-18 הזו? שמה לא, שמה הבנתי, טעמתי, טעם מדהים, טעם... חוויה שלא ידעתי להגדיר אותה. לכל חוזר בתשובה יש את הרגע הרוחני הזה, שבלעדיו אי אפשר לחזור בתשובה באמת. ואני חושב שגם מישהו שלא חזר בתשובה, יש רגעים רוחניים בחיים כגדותיהם. אני בטוח גם אלה בשמחת תורה ראו את התקופות, בתקופת לחץ. אתה מסכים איתי, בשמחת תורה הסיפורים שקרו לנפלא. אלה שניצלו. אז זה לא חוויה... זה חוויה... מה זה לא חוויה? לא, חוויה חולית היית קורא לזה. מה זה? אם אתה עכשיו ברגע של אמת, של חיים ומה, וחלילה איפה? לא, זה חוויה אחרת. זה מצב... הייתי מגיע אחרת, אני לא חושב שאני משחק על אותה נקודה בנפש. אני לא יודע, זה... הנפש הוא, אתה פותח עכשיו סוגיה, הנפש זה... זה עולם ש... חוויה רוחנית, יש לכל אחד יש חוויות רוחניות, זה משהו נדיר, זה יכול להיות פעם בעשרות שנים, אבל בן אדם חווה משהו עמוק, זה יכול להיות ברגע של חתונה, או איזו התגלות מסוימת. דווקא הייתי שמח לשמוע ממישהו מהציבור האתאיסטי מסורתי, אם יש לו חוויות רוחניות. אתה יודע מה הזכרת לי? יש לי חבר שלא עשה בר מצווה. ואז מתישהו, בזמן התואר, מנח התואר, הוא עשה איזו מלגת יהדות, והוא דיבר עם הרב, איך שהוא מגיע לזה שהוא עשה בר מצווה, הוא העלה אותו באותו רגע לתורה, כאילו, והם עשו לו בר מצווה. יום אחרי הוא קיבל מתנה בר מצווה, בום, איזה 30,000 שקל חשבון בנק. מדליק, לא? מה, זה לא רגע רוחני? אירול שומע, גם אומר אני אעשה בר מצווה. לא, אבל אתה יודע, אבל אז כשהלכתי ובדקתי קצת את זה, אתה יודע, קצת להיכנס לו. קודם כל זה קטע שאתה אומר, וואו, זה קטע. אבל כשבדקתי קצת את זה, אז גיליתי שכשהוא היה בן 13, סבא שלו הכניס לו קופת גמל, כאילו חיסכון, תודה. ובדיוק 10 שנים אחרי, כשהוא היה בן 23, אז היה לו את השיחה עם הרב בדיוק ביום הולדת שלו, אז הם דיברו, ואז הוא העלה אותו גם כאילו לתורה, איכשהו מזה שיש לו יום הולדת, הם דיברו על זה והגיעו. ובגלל זה גם יום אחרי נפתח לו החיסכון הזה. אז זאת אומרת, מצד אחד, כשאתה שומע את זה, אתה אומר, בוא נע איזה רגע, וואו, עולה לתורה, כאילו עשה בר מצווה, בום, קיבל 30,000 שקל, גם זה מתנה בר מצווה.
אבל כשהשנייה בודק, גם אם הוא לא היה עולה לתורה, הוא עדיין כנראה מקבל את הכסף. לא בטוח, לא בטוח. אין לדעת, לעולם אין לדעת. אתה מספר סיפור ולוקח מסקנה מסוימת, אני מבין את המסקנה ההפוכה בדיוק. אתה מבין. זה התגלגל ביחד, לא סתם. בסוף אתה לוקח את זה לאיזה כיוון שאתה רוצה. היה צריך שמשהו יוריד את השפע הזה, שהוא יתקבל. יכול להיות שהיה מקבל את ה-30,000 שקל, מפסיד את הכל בביטקוין, בסדר? זה לא משנה, זה אחר כך, אני לא יודע מה זה, אתה יודע, ואם עכשיו אגיד לך שהוא הפסיד את הכסף והוא עכשיו קפצן, סתם. למה לקחת סיפור טוב ולהרוס אותו עם הסכם? לא, זה בדיוק. בואו רק נחזור לשאלה של שמה התכנסנו. כשאני דיברתי עם שימי בטלפון על אחדות, אז דבר ראשון הוא אמר לי שקודם כל צריך לעשות אחדות בתוך עמנו, לפני שאנחנו עושים אחדות עם... ולפני עמנו? בינינו. עצמנו. עצמנו. כל אחד עם עצמו. רוב מי שאני שומע שמדבר על אחדות זה מהמגזר שלי. אני שומע, בעיקר דתיים אומרים שחסר לנו אחדות, חסר לנו אחדות. אחדות? להתחבר, אחרי להתחבר את האחים. זה מה שדיברתי עם הרב, אחד הרבה, זה אומר, כך הוא תפילה, קרא אותו. 10, כך 100, נעשה לקרוא. אחדות היא נותנת כוח, קרש קטן ארתיק. 10 כאלה, 100 כאלה. אחדות היא כוח בעם. העם צריך את זה, אנחנו צריכים את זה כבני אדם. אני מתרגש, אני מדבר, אני אומר לך, אני בא לי לחבק כל יהודי, לתפוס אותו באמת, זה לאהוב כל אחד. ולא מאמין, אתה מדבר איתי בעבר, מוסר, אני ככה הייתי הולך. אני אומר לך, באמיתי, לפעמים, אחרי שאני פה, גאוותן מסריח. אני אומר, כי גאווה היא דבר מסוכן. היא מרסקת, אגו מרסק, אני חושב, אני אשמח כמו אתה. כל העבודת המידות שלנו, הוא מבוסס על זה. שכל הדברים שאנחנו עושים שהם לא טובים, למעשה, המידות הן לא טובות. אם זה לכעוס, אם זה לקנא, אם זה לגנוב, כל מידה לא טובה שיש לבן אדם, אתה רואה שהשורש שלה זה אגו. לי מותר, או איך לי עשו, או איך לי זה תמיד המקום הזה, זה המקום. רואים שאתה במידה שלה, רואים שאתה תלמיד של הרב שיינברגר, אין מה להגיד. שומעים, מה שאמת מדובר. וזה כל הפחד של כל המפגינים בקפלן. שמרגישים פתאום שהם הופכים לאט לאט להיות מיעוט. אבל שאומרים לך ש50% מהילדים בבית ספר יסודי הם חרדים. זה מה שמלחיץ את האנשים בקפלן. כי הדתיים יודעים להיות מיעוט, והיינו עשרות שנים מיעוט, והחילונים מאוד פוחד להיות מיעוט. לא, אבל מה לעשות עם זה מה שבסוף ירצו? אם רוב העם יהיה דתי, למה שהחילוני לא ילמד להתכנן כמו שאני עשרות שנים הייתי מיעוט? התייחסו יפה לחילונים. מה קשור מיעוט או זה? מה אתה? למה יצאו בקפלן? אנחנו מדברים על אחדות, אז בואו נדבר גם על אחדות. למה אתה לא עוקר? אנשים יוצאים לרחובות. אי אפשר להסביר אחדות. אני רוצה לדבר על דבש, בוא נדבר על הקצות. לא, זה לא דבש, לא להוקיד. למה החילוני מפחד לעומת מישהו דתי? כי דתי, כשאם הוא רוצה זה, אז הוא נותן הגבלות. חילוני אומר, תחיה איך שאתה רוצה. אני רוצה לנסוע בשבת, אתה רוצה לשמור שבת. שמור שבת, אני לא מפריע. אבל אם זה יהיה הפוך, אז יסגרו נגיד סתם, אני אומר, תרבות ציבורית בשבת אין. גם היום אין. אני אומר, אין, דרך אגב, בתל אביב יש. יש פתרונות לזה. אבל תבין שכאילו אם הולכים על מה של דתיים, אז אתה מגביל אותי, אתה מבין? כאילו, תראה את בית שמש, שלאט לאט נהייתה חרדית, ואז היה שם קטע שסגרו את כל המרכז המסחרי בשבת. למה? תשובה פתוח שנים. אם זה מה שהביקוש בעצם, הציבור בעצם דורש, כי זה הרצון של הציבור בבית שמש, הציבור השתנה. אז אתה אומר בעצם מה שאתה אומר זה בדיוק המשפט. זאת אומרת שהחילונים כן מתחשבים בכם, וכל אחד יחיה שנייה איך שהוא רוצה, אבל כשזה הפוך, אז זה דרישת הציבור, והציבור דורש שאני אשמור שבת, שאני לא אסע בשבת. אתה מבין מה הבעיה? זה גם פועל הפוך, כי אם אני כבן אדם דתי, אם אני כבן אדם דתי, נגיד, חשוב לי מאוד שיהיה לי באזור שלי מקווה. מקווה נגיד. אנחנו לפי הקבלה עושים מקווה גם למרות שלא חייבים כשדתיים, אבל לפי הקבלה כן עושים. אז אני, אתה לא אומר לי לעשות? אצלנו ברמת אפעל רצו להקים מקווה, באה איזו אישה ואמרה את המשפט המפורסם שכל רמת אפעל דיברו על זה אחר כך, אם פה יקום מקווה על גופתי המתה. באמת? למחרת שפתחו את המקווה, היא נפטרה. אני לא מאמין לך, כן? למחרת בבוקר. זה דיבור על סגולה. למחרת בבוקר נפטרה. אבל מה היא אמרה? על גופתי המתה, תקימו קרובי. למה? למה אני אמנים את יעשו בשביל? אני לא מרגיש את כל הכפייה החילונית שיש פה. אתה מבין לכל הכפייה דתית, אתה לא יודע בכלל שזה קיים דבר כזה. אבל כל דתי יכול לשפר לך אלף סיפורים. שפתאום אסור להכניס חמץ לבית חולים, הכפייה יותר דתית. כפייה חילונית. אתה מרגיש רק את הכפייה הדתית. אבל לא מרגיש כפייה חילונית. אתה יודע בכלל מה זה. כל הרחוב חילוני. אני לא יכול ללכת ברחוב בלי להיות
הדתי בידיעה המוזר שמסתובב. אבל יש משהו שאתה לא יכול לעשות. הרחוב לא נראה כמו שאני הייתי רואה. אני לא אפרט עכשיו, אני לא אפרט, אבל יש לי דוגמאות. לא שאתה לא רוצה, שאתה לא יכול. שאתה לא יכול, לא שאתה לא רוצה. יותר מדי חופש זה גם הגבלה. אני לא רוצה את החופש הזה. אם אני הייתי בוחר, אם אני הייתי בוחר איך הרחוב הראשי ייראה, הוא היה נראה אחרת. אני הולך עכשיו ברחוב בשוק בירושלים, אני רואה דברים שאני לא רוצה לראות. אתה מבין שאני... תשמע, אני יודע אנשים שלא יוצאים מהשכונה שלהם כי הם לא רוצים לראות, כי הם לא יכולים, כי זה פוגע בהם באמונה שלהם, בחיים שלהם. אני מסכים איתך. אתה לא רואה את זה, כי הם לא יוצאים מהשכונה. אני מסכים איתך שיש גבול, לשני הכיוונים יש גבול. זה אומר שגם, אתה יודע, החילונים, לא יתחיל עכשיו אנשים ללכת ערומים ברחובות, ויגיד, אני חילוני אצל אנשים. אני מסכים עם מצד אחד, מצד שני, כאילו, זה הקטע הרע, אבל... כמה אתה רואה את זה? כמה כפייה חילונית יש, לעומת כפייה דתית? כל צעד ברחוב מלא בכפייה חילונית. אתה לא רואה את זה, ואתה מוזר לך לשמוע את זה, אבל זה קיים ואף אחד לא מדבר על זה, כולם מדברים על כפייה דתית. כי אני לא מכיר כזה, כי אתה בסוף, כן, אתה רואה בחור, אתה עושה מה שטוב לך, מה שבא לך, אבל אם כולם יהיו פה דתיים, כולם יהיו חרדים, והתחילו להגיד לך, לא יודע מה, תלך עם... אני לא שמעתי אף חבר כנסת שאומר לחייב לשמור שבת ו... אף אחד לא יקפה אותך לא ללכת לצפות, אף אחד לא רוצה את זה. אני אוכל זה מרצון, הוא עשה את זה מרצון. יש בחירה חופשית. אף אחד לא כפה, אף אחד לא קובע. הבית חולים זה נושא אחר, אפשר לדבר על חמש לפסח ובדיונים. אני חושב שבהלכה אסור לקפור. אבל כפייה דתית זה בהכל, זה שאין לך תחבורה ציבורית בשבת זה כפייה דתית. למה אני לא יכול... אבל אפשר תחבורה לא ציבורית. יש פתרונות. אם הציבור לא, אם 80%, 90% מהעם לא רוצים תחבורה ציבורית בשבת, יהיה תחבורה לא ציבורית, לא חייבים תחבורה ציבורית. אני נגד תחבורה ציבורית כל השבוע. אז לא, אז תראו. כי זה לא עובד טוב. זה דבר אחד. אבל אם אתה רוצה תחבורה, אפשר לפתור. כל השבוע שלא יהיה תחבורה ציבורית. אה, שלא יהיה תחבורה ציבורית. לא, שיהיה תחבורה פרטית, יעבוד יותר טוב. שיהיה תחרות. זה אני בטוח. כשהממשלה נכנסת, זה כבר נושא לפתור. פה אתה מאבד הרבה נקוד אצל מי שמקשיב לנו. כי אתה לא יכול בלי זה. אני ליברטרי, אי אפשר לדבר על שלום, לא מדבר על מחלוקת. למה? כי אתה מתעלם מה... למה אני מתעלם? מה זה אחדות? אני מבין מה זה אחדות, אני לא מבין. אולי אני לא מבין מה זה יתחבר אליו ואליו. ואני צריך ללמוד, לכבד את השוני, לכבד דברים אחרים. מישהו צועק ברחוב שכואב לו, אי אפשר להתעלם מזה. צריך לדבר על זה. כי זה... יש הרבה אנשים שעכשיו יוצאים לרחובות וצועקים. אתה לא יכול לרפא אותו בלי לבדוק. ואם לא נדבר על זה, אנחנו מתעלמים מזה בעצם. כי זה לא נוח לנו. אז אני רוצה רגע לזרוק פצצה ולדבר על הגיוס של החרדים. סורי. לא מבין בזה, אבל לא מבין בזה. יש לך דעה בנושא? אתה לבדיחה, אבל חסכתי. מה? אתה לבדיחה, אבל חסכתי. אבל מעריכים את זה, חשוב. לא, הוא נשמע תאורה, כמו שאמר. אני לא מאמין לו. רגע, אבל מה עם הגיוס של החילוניים שלא מתגייסים? למה דווקא דתיים? למה דווקא דתיים? מה העניין? אני יכול להגיד לך למה. יש מעט מאוד חילוניים שלנו. לא, זה יש לי תשובה לך. זה פרסום של חילוני? מה? לא, לא, אבל יש לי תשובה בשבילך על השאלה הזאת. כי בתור חילוני, אם אני רוצה להתגייס, אני באופן פרטני הולך ולא מתגייס, אתה עושה את הפעולות שאני עושה, אבל באופן פרטני. בתור חרדי, אני כחלק מהקבוצה לא מתגייס. אני נולדתי חרדי, אני לא מתגייס ישירות, אני לא מתגייס. אני פה חילוני בוחר אם מתגייס או לא. לא יודע מה מתגייס. אתה יודע כמה קשה הלימוד, אתה לא יודע, ואני לא יודע. יותר קשה בעזה, תסלח לי. כן, אתה יודע, לא נעים לי. זה לא נעים, אני כל הזמן שומע את התירוץ הזה. בישיבה קשה, אני הייתי בישיבה. אבל זה לא להיות בעזה. אני רואה מה הבן שלי. והאימא ששולחת הילד לישיבה... לא, אני הייתי, לא. האימא ששולחת הילד לעזה והאימא ששולחת הילד לישיבה... השאלה הייתה לגבי הגיוס של החרדים, או בוא נגיד ככה, אפשר למצוא עוד איזה קונפליקט אחר, וממנו לנסות לראות איפה אפשר... אתה מחפש פתרונות? כי פתרונות לא יבואו פה, אבל יש דעות... לא, אין ברירה. יש דעות שלא שומעים בתקשורת. לא, אבל אני חושב שכמו שהוא צריך לקבל אותו עם זה שהוא אפיקורס, הוא לא ישנה אותו. אני מניח ש... מה? עוד שנה הוא כמוני. לא מאמינים לך. יש משפט בוויכוח, דעה יכולה להשתנות, רק אם זאת לא הדעה שלך. מה אתה עשית או אתה מוכן לעשות בשביל האחדות? בהופעות שלך כקוסם. יפה. וואה, זה דבר אחד, שאלה מצוינת. מה אתה מוכן לעשות? כבר דיברנו על זה קודם, שאם מכניסים משהו של פוליטיקה, איזה משהו עם תמונה של ביבי שהיה, אז... אני מנסה להתחמק מזה בהופעות, כי אני יודע שהקהל שלי מגוון, אז אני מחוש
ינסה להסיר דברים שהם מפריעים. אבל תשמע, אין ברירה, הגענו לקצה ומסתבר שזה אחריות של כל אחד עכשיו. אין ברירה, אין ברירה, אנחנו על הקצה. הקהל מגוון. יש לי דעות פוליטיות, חלק מהקהל. אבל לא דעות פוליטיות, לא פוליטיות. אחדות, אחדות היא שם, אני חושב, נוסחה משותפת לכולם. אני אגיד לך משהו ש... אם זה... אני הולך על... אתה לא בא לעשות כפייה דתית? לא. לא, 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 לא בקטע דתית. לא, לא, אני הולך על הנושא המשותף שכולנו בסוף בהופעות ישראלים ואוהבי ישראל, ואז יש לי קסם אחד שאני מת עליו, של שבסוף יוצא דגל ישראל ענק, ואז גם אני מדבר עם הילדים, אני מסביר להם שאנחנו, כן, אני מסביר שאנחנו קיבוץ של גלויות, וכל הובנו והתאחדנו, ופאק, נהיה דגל ישראל. מעולה. וזה נותן פה כוח של קסם וקטע של לאחד, בהחלט. מה היה התחושה אחר כך? הילה, הקהל אוהב את זה? עפים על זה. עפים על זה, למה? דרך אגב, גם הקטע ש... אתה נותן להם משהו. כן, נותן להם... שמה, מה רוחני? אני... מה עם רוחני? זה מעבר לכסף. הכסף הוא וואו, מה מעבר לזה? כן, אבל זה גם, זה להתאחד עם דברים שאנחנו כבר ביחד ומסכימים עליהם. ואז אולי מפה גם יותר קל, ברגע שאנחנו ביחד, תן לי רגע את המשפט, ברגע שאנחנו ביחד ואנחנו כן מאוחדים, אז גם יותר קל להתגבר על הקשיים שיש, לעומת לפני שהתאחדנו, ואז כבר מראש האינטרס שלו לא מעניין אותי. אבל ברגע שאנחנו כן ביחד, אז אני כן, האינטרס שלו כן חשוב לי. מעולה, מעולה, מעולה. כאילו אני אראה גם את הצד השני. מה שאתה דיברת עליו בהתחלה. שזה היכולת לראות את האחר. כן, אני תראה את התשובה. אמרתי, היי, תקעת לי תשובה טובה. נכון. נייס. נכון. לא כל כך כאילו... בוא נסתכל על זה העולם מהנקודת מבט. בוא נגיד שזה נקודה, אני לא יודע אם מספיק קוסמים מבינים את הנקודה הזאת, בשביל להיות באמת קוסם טוב. אתה חייב לראות את עצמך מהעיניים של הקהל ולא מהעיניים שלך. זה אפילו מפורסם של טרסטון שאמרו. אתה חייב לראות את זה מהעיניים של הקהל. אתה גם לא מבדר את עצמך, אתה מבדר את הקהל. שהוא היה עולה, לפני שהיה עולה לבמה, הוולט טרסטון המפורסם, במופע הענק שלו היה מה... הוא היה אומר לעצמו, אני... אני רוצה לזכר את המשפט, מזמן לא ראיתי אותו. אני מחבק את הקהל, שולח זרועות דמיוניות. כאילו, הוא רצה להתחבר אליהם, להתאחדות איתם אולי, אבל אני חושב שזה כן, כשהוא בא עם... עם הגישה הזו, המנטלית של... אתה לא בא כי מתנשא. אתה בא... אני חושב שהקסמים שלו... טיל ללב שלה, לליבותיהם. כי קוסם צריך להיכנס ללב, לא רק לעיניים. יפה, נייס, וואו, מדהים. אני חושב, זו דעתי. קוסם טוב. קוסם מקצוען. קוסם טוב, חייב להיכנס ללב. יפה. קוסם יכול גם לעשות קסמים, תשלמו, ימחאו כפיים, תבוא הביתה. בלי שיכנס שום דבר בלב. אבל אני חושב, אז אם אתה היום יוצא מכאן עם אחדות, מה שהוא אמר זה מדהים, הדגל, הלוואי ויהיה לי דבר, כאילו, אני מדבר קצת על דברים אחרים, על הגדלות שבחיים של הציבור, כי קהל הוא מגוון, והוא... כל אחד עשיר בתחום שלו, זה מוכשר במוזיקה, אתלטיקה, כלכלה. כן, תאמינו בעצמכם, וגם כשאתה מנתן לו להאמין בעצמו חזק, אתה מאחד אותו עם עצמו, אז קל לו יותר לחבק את השני ולהכין את השני, דעתי. ירון, מתי תסכים לקבל את החרדים? היי? היי? נתנגד לשאלה. יאללה, תודה, אני אובג'קשן, למה? אובג'קשן. הוצאת אותי זה, מה זה? הוא מקבל אותי, מי אמר? מקבל. עובדת לחרדים? אה? ברור, קל. איך קיבלו? הכי קל. כן, בטח קיבלו. לא, אני אעשה נונונום שלא, כי אם אני קצת, החרדים, זה באמת, שלא יחילו להשם. אבל אם אתה מחפש, כי אתה בכל זאת מחפש להגיד את זה, אז זה די מה שאמרתי מקודם, שלא מרגיש שזה הדדי תמיד, שתמיד תהיה יותר כפייה דתית מכפייה חילונית, כן, מה לעשות? דתיים, לוקחים עליהם חוקים ומצוות ודברים שהם צריכים לקיים, שחילונים לא, אז מן הסתם הכפייה היא רק מהצד שמי שלוקח עליו את החוקים. אם אני לוקח חוקים עליי, אני לא יכול להכיל עליך. גם אתה לקחת חוקים על עצמך? ערך השוויון, שיהיה נשים בצבא בכל חיל, זה סוג של תורה חילונית שיש היום, והיא כופה את הציבור שמאמין אחרת. שיש תפקידים לגבר, תפקידים לאישה, אני לא נכנס לדעות שלי, אבל זה כן כופה. כי אז שחרדי ירצה להתגייס,
הוא לא יכול, כי יש דברים שמונעים אותו, התורה החילונית מונעת אותו. יש לך חרדי? רק אצל קרביים, עכשיו... בסדר, מה אתה... לא, זה חילות מאוד מצומצמים שרק שם חרדים יכולים להיכנס. בסדר. וגם שם זה רק בהכשרה. כשאתה מגיע לקו, יש בנות, יש משקית, יש תצפיתניות. זה בעיה, זה בעיה, כי יש התנגשות בין ערכים. אבל גם לציבור החילוני יש ערכים שהוא לא מוכן לוותר עליהם, וזה יוצר. אבל אני לא זוכר בתור חילוני, אני לא זוכר בתור חילוני שלימדו אותנו, שלמדנו, שדיברנו על... כמה חשוב לקבל את הדתיים, וכמה חשוב להבין את הדתיים, וכולי. למה? ברגע שאתה עושה את כוח הגים, ברגע שבגן יש לך... אני גדלתי על משפטים קשים מאוד, כמו דרוס כל פוס ואשמד כל חרט. זה לקבל את השני? לא. אבל, רגע, אני לא יודע כמה זה נפוץ. רגע, אבל אחרי שהחלפתי את התעודת זהות שלי לדתי, ונכנסתי לתוך הדת ללמוד קצת ולהבין מה באמת היהדות אומרת, אז אני כן שומע שאין דבר כזה כפייה ברוחניות, ושצריך לקבל את החילוני, ושבכלל אל תקרא לו חילוני, כי זה בכלל מילה לא יפה, זה מילה... זה בדיוק בהפך. זה, ותכבד, ובכלל... יהודי שאינו שומע תורה מצוות. ובכלל מי אומר מי דתי ומי חילוני, איפה הגבול? אז אני שומע שהדתי יותר מקבל את החילוני מאשר חילוני את הדתי. בתור מישהו שמכיר את שני הצדדים. ובגלל זה שאתה קורא ליום אחדות, הרבה דתיים יימשכו לזה, כי כל הזמן אנחנו שומעים את האחדות, אחדות, אחדות. בדבר תורה בבית כנסת של הרב, אנחנו נשמע את החפות לאחדות. וחילוני פחות נחשף לזה. אחלה מסקנה. זה עצוב לי, אני אומר את זה וכואב לי. כי אנחנו אומרים אחדות אחדות ובוכים אחדות, אבל צריך שכולם ירצו. אני מסכים איתך, גם בחברה החילונית כן מדברים על אחדות ועל להיות ביחד. אבל עוד פעם, תחושתי, באחדות, החילוני יצטרך לתת יותר מהחרדי, כאילו די האורח חיים שלו לא כך ישתנה, לעומת שבשביל אחדות, החילוני צריך לעשות ממש מהפך כדי... כאילו זה לא חוכמה לדבר על אחדות, בוא נתאחד, תתאים את עצמך אליי, נתאחד, הנה אני מדבר על אחדות. הפתרון הוא שכל קהילה וכל עיר וכל שכונה תקבע את החוקים לעצמה, לתת יותר מוניציפלי. ואז אם יש עיר שרוצים תחבורה ציבורית, יהיה. אבל בית שמש, שלאט לעמידה דתית ולא רוצים, אז יהיה סגור בשבת. וככה כל קהילה תקבע. השאלה מה נעשה כש-80% מה-90% מהאוכלוסייה ירצו שיהיה סגור. מה נעשה אז? מה זה אומר? כי אז יהיה, כמו שיש ערים חרדיות, יהיה ערים חילוניות. שנייה, מה זה אתה אומר? קודם כל זה מה שיקרה לך. נכון, אבל זה שינוי טבעי. דבר שני, גם מה זה כשאתה אומר כל קהילה תקבע לעצמה, אם עכשיו לא יודע מה, יש לך 50,000 תושבים בעיר, אז כן, יש שם, אז אתה עושה כפייה נקודתית. כי אם אני עכשיו גדלתי בבית שמש, כל החיים גדלתי בבית שמש, וזה הבית שלי, וכל החיים חייתי בגב, פתאום סוגרים לי את העיר. כי הם הרוב, אז תראה, אז אתה אומר, אז בגלל שהם הרוב, אז בוא נעשה בקטן, נעשה את הכפייה. כמו שאני לא רוצה, אם אני לא רוצה תחבורה ציבורית, ברוב העיר תרצה. אז כן יהיה. מה דעתי? מה זה? אני רוצה להיות, איזה כיף היה לי בשבת, אני בגר בירושלים, איזה כיף היה לקרוא. את החוקים שלי. אתמול קראתי ספר על הספה בשבת, ואמרתי, אין צפירות בחוץ, איזה שקט, איזה כיף לי. איפה אני יכול לבחור בזה? יש כאן כפייה, לא נוסעים בשכונה שלי, אני גר בגאולה, אין שם מכוניות בכלל. איזה חופש זה היה, אני הייתי רוצה לגור בעיר שכל השנה יש ככה שקט. ואם ההחלטות היו שכונתיות, אז היה אפשר ליצור שכונות כאלה, שכונה שכל השבוע אין מכוניות. למה? כמה אוטובוסים כבר היו עוברים לך בזה? זה עיר גדולה, וכל היום יש ספירות, כל היום בשבוע יש ספירות. מי אמר שרק אוטובוסים? נכון, בשתיים בלילה יש לי צפירות מחוץ לחלון. מה זה אחדות? לאן? באמת, זה לא לקפות את ה... כמו שאתה אומר, אני יודע, בית שמש, עזוב בית שמש, אתה תקוע עם בית שמש. כי זה הדוגמה הכי טובה. לא, כי לאט לאט יש ערים שהיו חרדיות ודתיות. אחדות, אחדות, מה זה? איך אני הולך? האם יש דוגמה בכלל בארץ למקום שהאחדות עובדת? יש יישובים מעורבים של דתיים חילוניים. שאתה ממש... ויש איזושהי הסכמה, לדוגמה, לא נוסעים בשבת, אפשר להחנות בחוץ. יש כזה מקום? כן, יש יישובים בשומרון כאלה. מעורבים דתיים חילוניים. מה עוד חוץ מזה? חיבורים, אחדות, קשר. אז הנה למשל בהרצאה שלי יש לי, גם חוץ מהמופע החדש, גם הרצאה שאני... הרצגה. שיש בה גם דברים מהקבלה וגם משהו מהסיפור האישי שלי.
אז אני מדבר, אני מקשר בין העניין הזה של, שלפי הקבלה, כל העניין של הטלפתיה, מתי יש בין, בין אנשים טלפתיה? כמה שהם יותר קרובים. שיש יותר חיבור ביניהם. כמה נכון. שיש יותר חיבור, כמה שיותר פי, קרובים. פי. אז זאת אומרת שבעצם המקור של הטלפתיה האמיתית, לא של טריק, הוא אהבה. יפה, אהבה זה אחד, לא גימטי, אהבה זה... אהבה זה אחד. 10, 13 זה אחד, זה 13 זה אחד. וזה אחד, זה עניין של אחדות. יפה, אחד זה אחד, זה מדבר על זה הרב גינזבורג, של חב"ד. על אחד? על אהבה, נכון, זהו, אז למה, מי נפטר שם? עושים כל הזמן. בין 90 ומשהו, אלא מישהו נפטר. של חב"ד. אתה מתחם גדול, הוא מבין בנפש עצום. אחדות היא אחד, זה בעל ואישה, זה אחד שמאוחדים, אז אין את הפגיעה גם, אין את הגילות. פגיעה. זה דרגה, כשאין אגו, תראוי את האגו. אז אפשר יהיה לגשר בין החילונים וה... ודאי, אין שאלה. אם אני בא עם אהבה, אם אני בא עם... אני חצי, והוא חצי, אנחנו מתחברים. האם אני אחד והוא... כי לא חייבים, לא בשביל לאהוב ולהיות באחדות, לא חייבים להסכים אחד עם השני. להפך, אפשר להיות באחדות ובאהבה, בלי להסכים אחד עם השני. ודאי, ודאי. זה קל להגיד. הלוואי. קל להגיד. כן, יותר קל להגיד מה של לעשות את החוק. בעל מיג'ה, נכון. בבית יהודי. זה עבודה, אבל מה זה, אם אני לא שובר את האגו. אני חושב שבעל ואישה זה דוגמה טובה. נפלא. הכי טובה, הכי טובה. כמו שאומרים במקובלים שמסבירים שבעצם בעל ואישה, מכיוון שאישה היא כל כך שונה מגבר, במהות שלה, בפנים שלה. כן, היא בעצם. אז אם גבר ואישה מסתדרים, זה נס. אבל איך כן יכולים להסתדר? רק אם הוא שם את אותה לפניו, והיא שם אותו לפניה. פתרון מעולה. זה הפתרון היחיד שיש כדי שיקרה הנס הכי קשה בעולם. אבל זה לא, אבל זה לא יכול לקרות אם הוא אומר, את צריכה לשים אותי לפניו. הוא צריך לשים אותה לפניו. טוב, אז בואו רגע, כל אחד אולי יגיד משפט סיכום. אני לא ציפיתי שאנחנו נצא מפה עם נס, אבל עצם זה שהתנהל הדיאלוג ועלו פה כמה שאלות, שאני אקח אותם איתי, להמשך היום, להמשך הימים, אז זה כבר משמח אותי. אירול? כן. משפט. משפט סיום? אני אתחיל עם כיוון השעון, אני אחשוב. אני פה במיעוט, אני חייב לחשוב טוב טוב על התשובה שלי, אני חייב לדאוג מה העמדות שלהם. לא, מסכים איתך, אני רוצה לחשוב על המשפט, סיכום. שניכם אחרונים, יאללה, יאיר. רק אמרת לי, הנושא זה אחדות, הגעתי. לא צריך להוסיף על זה, יוריני. אני... אחד המשפטים שהכי מובילים אותי בחיים מאז שאני ילד, באנגלית הוא נשמע יותר טוב, אבל לתרגם אותו גם, זה be reasonable, demand is impossible. יפה, וואי, like it. תהיה הגיוני, תדרוש את הבלתי אפשרי. אז זה בטוח מתאים אצלנו. יפה. אני אגיד משפט אחר, בסדר, כי זה לא היה מספיק. יש לך משהו לתת לי? בשם האחדות. זה אהבה. צייר אותנו מחובקים פה, שתגור לנו את זה כך. ברגע שאמרת לי שהנושא אחדות, אז כל השבת אתמול חשבתי על הנושא והמדרשים, ואמרתי אני אביא משהו, וזה עלה לי איזה מדרש מתלמוד ירושלמי, על עם ישראל. בתנ״ך שיצאו למלחמה, שאול, בתקופת שאול כולם היו צדיקים, כולם עבדו על המידות כל החיים, יצאו למלחמה והפסידו, כי דיברו לשון הרע אחד עם השני ולא היה אחדות. בדור של אחאב כולם עבדו עבודה זרה וניצחו במלחמות. למה? כי היה אחדות. כי היה אחדות בעם וכולם היו ביחד. היום גם אנחנו, יש לנו מלחמות של היום, אנחנו צריכים אחדות. נתפסק, הנה כל הכבוד לישראל ש... בכפפה לאחדות, באמת, אמרת לי, נדלקתי ואני כזה... אחדות, אני חושב שזה הקלף הכי מנצח שלנו והכי חזק וכל התורה כולה מלאה בזה. יהיו מיוחדים, כמו אבא, אני רוצה מה שהילדים שלי יהיו מחוברים יחד, דבוקים יחד, מה שתרצו תקבלו. ככה אני חושב בורא עולם רוצה, תהיו מחוברים. אבל לא משנה, כיפה לא כיפה, הוא אומר לזה גם, לא, תהיה מאוחד. ננצח. לא פתחנו בכבוד אכסניה, אז לפחות נסיים. תודה רבה לישראל קליוסטרו. ישראל קליוסטרו. יוזמה מבורכת. הקוסם הגדול. אני רוצה להודות לכם שהייתם איתנו. אני רוצה להודות
מיוריני, יאיר חשין, אורן גרינפלד, שימי לוזיני, ואירול בכבודו ובעצמו, קוסם על חלל. ומגה מנטליז. תרגיע. אחדות. אף על עצמו, על חלל. תודה רבה. שלום עדיל. שלום. אז את בעצם הקוסמת, הקוסמת, הערבייה היחידה בארץ, זה נכון? כן, עד היום. עד היום. כן. מה זה בעצם להיות קוסמת בשבילך? את כבר הרבה שנים בתחום? אני, כן, הרבה שנים. אני לא אציין את השנים, שלא תדע את הגיל שלי. אבל אני, כן, הרבה שנים גם חברה באגודה. אני הערבייה היחידה באגודה. ואני כבר מעל 10 שנים, אני לא אגיד לך כמה בדיוק, אבל זה הרבה שנים, כן. מה מעניין אותך כל כך בקסמים? טוב. זה עולם כל כך מעניין. זה, אני אומרת תמיד שזה וירוס. שזה, אם אתה נדבק בווירוס הזה, אתה לא יוצא מזה. עד שאתה יוצא מהחיים, אתה לא יוצא מזה. כאילו, עד שתמות. אז זה משהו שאני כל כך אוהבת. היה, התנאי היחידי להורים שלי היה זה ללמוד משהו אחר, כאילו בצד, ללמוד באוניברסיטה, כאילו מקצוע אחר. אז וזה התנאי היחידי שלרשות לי, כאילו, להיכנס לעניין הזה, כאילו, למקצוע הזה. ואז למדתי משפטים, ואני עכשיו, הנה, בתחום שאני הכי אוהבת והכי מעניין בשבילי. אני כבר הרבה שנים בעניין, במקצוע הזה. הופעת פעם בבית משפט בטעות שלא, באמצע, אדוני השופט, תבחר קלף. לא עשיתי את זה, אבל הייתי פעם כאילו בית משפט והשופט זהה אותי, כאילו, כקוסמת, והתחיל ככה לעשות לי, את קוסמת וזה, אז אמרתי כן, והיה ככה יום נחמד. אני חושבת שיש בקסמים משהו שמאחד בין אנשים, בין תרבויות, בין... כל אחד יכול להתלהב מלראות קסם? כן, בטח. וקודם כל, מה שמאחד אותנו, היותנו בני אדם, בלי קשר לדת, לגזע, לדין, לדעות פוליטיות שלנו, לאמונות, מאחד אותנו האנושיות שלנו, האהבה והערכה. כל אחד מאלה שנמצאים כאן היום, הוא מעריך, מכבד, בוטח וסומך על האחר כאן. מאחד אותנו היום האתגר ללמוד עוד בתחום ולחשוב מחוץ לקופסה. ודווקא בימים קשים אלה, המשימה שלנו כקוסמים זה לא לשלוף שפן או יונה מהכובע, אלא לשלוף חיוך של לב שבור ועצוב. וזו המהות של הקסם. ומה שמאחד אותנו גם המקצוע הנהדר, הנפלא, המדהים הזה, המקסים. יוצא לך להופיע בקהילות מעורבות שגם יהודים וגם ערבים? כן, במיוחד שאני דוברת גם ערבית, גם עברית, אז כן. ומה הקהל אומר לך אחר כך, אחרי ההופעה? הוא תמיד שמח אחרי ההופעה, הוא תמיד אוהבים את הקטע. אני במיוחד, אני עושה מופעי אילוזיות ו... מופעי במה, כאילו, והם אוהבים את זה מאוד. אני עושה גם מופעים, גם למבוגרים, גם לילדים, גם מעורב כזה. אבל אני במיוחד עושה מופעים למבוגרים. מה הקסם שאת הכי אוהבת לעשות, או הקסם שעשית שקיבל הכי הרבה תגובות? להיעלם מול הקהל.
או לרחף, או לתת, כאילו, להזמין מישהו ו... מהקהל, חיתוך, גם זה משהו שכל כך מעניין אנשים. קריאת מחשבות, טליפתיה, כל מיני. להעלים כלוב של יונים אחרי המופע. כל זה מעניין גם לי וגם לקהל. כן, היה יום נהדר ומעניין, ואהבתי, ואני אחזור על זה. אני אבוא בפעם הבאה גם.